תנו רבנן, אין מעברים את השנה מפני הטומאה. עכשיו, מה הסיבה שאין מעברים את השנה מפני הטומאה, זה לא, הסיבה לא ברורה, אבל מה המצב? אין מעברים את השנה מפני הטומאה, תסתכלו ברש"י, בתחתית העמוד, שנטמאו בימי אחז אביו, סליחה, כגון שהיה נשיא חולה, ועמדו הוא למות ערב הפסח, או כמה ימים קודם, ויהיו טמאים, או שירובם טמאים בחודש, בסוף אדר, וקלטה אפר הפרה, ואינם יכולים למצוא עכשיו פרה אדומה, אין מעברים בכך, אלא יעשו בטומאה. זאת אומרת, הסיבה כבר רש"י מתחיל להסביר את מה שהולך להיות פה, לא יעברו את השנה מפני הטומאה, כי זאת לא סיבה מספקת. מכיוון שאפשר לעשות את הפסח בטומאה. היוצא בזה כותב גם הרמב״ם בהלכות קידוש החודש. אין מעברים את השנה וכולי ולא מפני הטומאה, כגון שהיו רוב הקהל או רוב הכהנים טמאים, אין מעברים את השנה כדי יש להם פנאי לטהר ויעשו בטהרה, אלא יעשו בטומאה. זה הדבר. כלומר, הם יכולים לעשות את הפסח בטומאה, אז לכן לא מעברים את השנה מפני הטומאה. אבל, יש פה אבל גדול מאוד, ויש פה בעצם גם סוגיה תמוהה וגם הלכה תמוהה. רבי יהודה אומר, מעברים. זאת אומרת, כאשר מאיימת עלינו האפשרות לעשות את הפסח בטומאה, אנחנו מעברים את השנה. אומרת הגמרא, אמר מר, רבי יהודה אומר, מעברים, שאם יש טומאה, לא נגיד נעשה את הפסח בטומאה, אלא נעבר את השנה. על מעית לי לרבי יהודה, טומאה דחויה בציבור. כותב רש"י בצד שמאל, כלומר, בקושי הותרה טומאה בציבור. וכל כמה דאפשר להדורי לעשותו בטהרה, מהדרין. לכך מעברים כדי שיעשו בטהרה. זאת אומרת, אפשר לעשות בטומאה, זה נכון, אבל זה לא טוב. יותר טוב לעשות בטהרה. היותר טוב הוא לא האויב של הטוב, אלא הולכים איתו. זאת אומרת, אני באמת אעבר את השנה כדי לעשות את הפסח כפי שצריך. וזה לא טוב לעשות פסח בטומאה. טומאה דחויה בציבור זה סיבה שנעשה את הפסח בטומאה. וכך אומרת הגמרא, שאם באמת אני סובר שטומאה דחויה בציבור, אני אעשה את הפסח בטהרה, כלומר אני אעבר את השנה כדי לעשות פסח יותר טוב, פסח יותר ראוי. כי אם אפשר לעשות את הפסח בטהרה, צריך לעשות את זה. ותניא, אומרת הגמרא, אז אתה רוצה לומר שרבי יהודה סובר טומאה דחויה בציבור? זה לא נכון. יש לנו כאן עניין עם הציץ, אנחנו הזכרנו את זה באחד מהשיעורים הקודמים, הציץ מרצה על הטומאה, והתניא, ציץ בין שישנו על מצחו של הכהן הגדול, ובין שאינו על מצחו, מרצה. דברי רבי שמעון. כלומר, עצם מציאותו של הציץ, אפילו בארון של בית המקדש, זה כבר מרצה על הטומאה. אומר רש"י, בין שישנו על מצח כהן גדול בשעת טומאה, בין שאינו על מצחו מרצה. רבי יהודה אומר, עודו על מצחו מרצה, אין עודו על מצחו אינו מרצה. כלומר, אם הכהן הגדול לא, אם הציץ הוא לא על מצחו של הכהן הגדול, אז הציץ איננו מרצה, והקורבנות שהוקרבו בטומאה פסולים.
טוב, זאת שאלה, השאלה של ריצוי ציץ בטומאה, הוא הולך על טומאה שלא הייתה ידועה בזמן... בזמן שעשו את העבודה. כהן שעבד, ואחר כך נודע שהיה תמה, אם היא טומאה ידועה, כל הקורבנות שהקריב פסולים. זאת אומרת, טומאה ידועה, הפירוש, הכהן לא ידע, אנחנו לא ידענו, אבל הטומאה יכולה להיות ידועה. כלומר, אם היינו שמים לב, אם היינו מסתכלים, אז הטומאה ידועה, ואז כל הקורבנות שהקריב פסולים. יש פה רעיון של דבר ידוע שאנחנו לא ידענו. מאוד מעניין, עניין תפיסתי מאוד מעניין. אתה אומר שנודע רק אחר כך, אבל הדבר ידוע. כל הקורבנות שהקריב פסולים, שהרי עבודתו חולין. ואם היא טומאת התהום, שהיא לא הייתה ידועה, לא הייתה יכולה להיות ידועה, זה טומאה שהייתה מתחת לכביש, או כמו שהגמרא מספרת, כמו שאומר הירושלמי, שגולגלתו של ערבנה, הבעלים של בית המקדש, לפני שהוא נמכר לדוד המלך, מצאו את גולגלתו של ערבנה מתחת למזבח בימי חזקיהו. אז מה עם כל הקורבנות שעשו מזמן שלמה המלך ועד זמן חזקיהו? כולם נעשו בתומה, אם היא תומת התהום, הציץ מרצה. תומת התהום זה תומה שקבורה, שלא יכול, לא היה לנו שום סיבה להגיע אליה. אז זאת לא טומאה ידועה. כלומר, יש דבר ידוע שיכולנו לדעת אם היינו מסתכלים, ויש דבר שלא יכולנו לדעת כי זה קבור. אבל הרי מצאנו אותה בסוף. מצאנו כי חפרנו, כי עשינו שינויים, כי נכנסנו למקום שלא נכנסנו קודם. זה מאוד מעניין, זה מושג מאוד מעניין ולא ברור כל הצורך. מה זה נקרא דבר שלא נודע, אבל היה ידוע, ודבר שהיה טומאת התהום. זאת, לכאורה לדעת זה מצב תודעתי, אז כל דבר שלא יודעים אותו, אז הוא לא ידוע. זה דבר מעניין. אבל על כל פנים, טומאת התהום זה טומאה שהייתה קבורה, ואף אחד לא היה יכול לדעת שהיא קיימת, הציץ מרצה. וכל הקורבנות שהקריב נרצו. כלומר, הציץ מרצה, הכוונה, הציץ של הכהן הגדול, נושא עליו את אבון הקודשים, והקורבנים כשרים, ולא צריך להקריב קורבן אחר. יותר מזה, אפילו נודע לו שהוא תמה קודם שיזרוק אדם. היה, חפרו את הכביש ומצאו את הגופה מתחת לכביש, והודיעו, הכביש לבית המקדש תמה, כל הכהנים צריכים להפסיק לעבוד, ללכת להיטהר שבעה ימים, ונצטרך להביא כהנים ממקום אחר, שהיו בבידוד, כל הקורבן, אז אומר הרמב״ם, אפילו נודע לו שהוא תמה קודם שיזרוק אדם, וזרק הורצה, שהציץ מרצה על טומאת התהום, אף על פי שהוא מזיד, אף על פי שעכשיו הכהן יודע שהוא תמה, מאחר שבשעה שהוא נטמא, זו הייתה טומאת התהום, הציץ מרצה. וכבר בארנו טומאת התהום בנזירות, כמו שאמרתי לכם, שהיה קבר מתחת לכביש, ולא היה ידוע, ופתחו את הכביש ומצאו את הקבר, זה טומאת התהום. עכשיו, זה מאוד, כל המושג הזה בהלכה מאוד מוזר. אפילו נודע לו שהוא טמא קודם שיזרוק אדם, שהציץ מרצה על טומאת התהום אף על פי שהוא מזיד. היא כבר לא טומאת התהום. היא הייתה טומאת התהום בשעה שהוא נטמא, אז מה אכפת לי? עוד, באמת הלכה מעניינת. אנחנו נדבר עליה עוד. וכן, הציץ מרצה על טומאת דברים הקריבים. זאת אומרת, הציץ מרצה על הכהנים, והציץ מרצה על קורבן טמא, ונשא אהרון את אבון הקודשים. כותב הרמב״ם, ואין הציץ מרצה, אלא בזמן שהוא על מצחו, שנאמר, והיה על מצחו תמיד לרצון להם לפני השם. אז במחלוקת של רבי יהודה ורבי שמעון, אומר, פוסק הרמב״ם, כדברי רבי יהודה, עודו על מצחו מרצה,
אין עודו על מצחו, אינו מרצים. זאת אומרת, אם הקורבן שהכהן הקריב היה בזמן שהציץ היה על מצח הכהן הגדול, כהן נטמע בתומת התהום והקריב, אם הציץ היה על מצחו של אהרון, הקורבן נרצה ולא צריך להקריב קורבן אחר. אם הציץ לא היה על מצח הכהן הגדול, הוא יצא לשירותים באותו רגע, או שסתם יצא לחופש, ולא היה בבית המקדש, אז הציץ איננו מרצה. כלומר, ברגע שנודע שהייתה תומת התהום וכהנים הקריבו, והבעלים רוצים לדעת האם צריך להביא קורבן חדש, או שהם יצאו ידי חובת הקורבן, צריך לבדוק אם הכהן הגדול היה בשטח, ואם הוא היה עם הציץ על מצחו. ואם כן, זה מרצה. אמר לו רבי שמעון, תראה, הציץ מרצה בעבודות שהן חשובות, אני לא רוצה לחזור עליהן פעמיים. זאת הנחת יסוד שגם רבי יהודה מסכים איתה וגם רבי שמעון. עבודות מרכזיות, עבודות חשובות, אני עושה באופן כזה שהכשרות שלהם בטוחה, שלא, אנחנו לא נכנסים בהם לשום חשש. כהן גדול ביום הכיפורים יוכיח שאינו על מצחו ומרצה. הרי הכהן הגדול עובד ביום הכיפורים בבגדי לבן, ולא, אין לו ציץ על מצחו. וברור לנו שעבודתו כשרה, אין שום ספק, כי אמרתי, כי אנחנו לא עושים עבודה שהיא בספק. ועבודה כשרה, למה עבודה כשרה בהחלט? כי מה שלא יקרה, הציץ מרצה. ומאחר שהציץ מרצה, לא חוששים, אבל ראו לו על מצחו של הכהן. כלומר, אילו היינו אומרים שהציץ מרצה רק כאשר הוא על מצחו של הכהן, אז היינו מגיעים למסקנה שעבודת יום הכיפורים מוטלת בחשש. אולי יתברר שהכהן הלך על כביש טמא שלא ידענו, אולי הכלים טמאים, אולי הקורבן טמא באיזושהי תומה שאנחנו לא יודעים. איך אומרים? אנחנו לא מסוגלים לחיות בעצבנות. אי אפשר. יום הכיפורים צריך להיות ממוקד בעבודה, לא ממוקד בעצבנות. מה משחרר אותנו מעצבנות? זה שהקדוש ברוך הוא מרצה את הקורבנות שלנו, רוצה אותם בכל מצב. זה הציץ. השאלה היא רק אם הציץ מרצה כשלא על מצחו של הכהן, וביום הכיפורים הוא לא על מצחו של הכהן, אנחנו, דווקא ביום הכיפורים אנחנו כל הזמן עצבנים, אולי יש פה תומה שאנחנו לא יודעים. אתם יודעים, בעוד חודש יתברר שהייתה פה תומה, כשיעשו שיפוצים בבית המקדש, יתברר שמישהו איבד אצבע, והאצבע נקברה מתחת לרצפה, ועכשיו אנחנו יודעים את זה חודש אחר כך, הלך יום הכיפורים, וכל הקורבנות לא שווים כלום. לא טוב, אי אפשר כך. אז אומר רש"י, בבואו לפני ולפנים ביום הכיפורים יוכיח, שאינו לובש בגדי זהב, ואם אירה טומאה בקודשים, מרצה הציץ. אומרת הגמרא, אמר לו רבי יהודה לרבי שמעון, זאת לא ראיה. הציץ מרצה תמיד, הציץ מרצה רק על מצחו של הכהן. וביום הכיפורים הציץ לא מרצה. אז מה מונע את העצבנות שלנו, הפחד הנורא, שאולי כל העבודה לא קשרה בכלל? הנח ליום הכיפורים שטומאה הותרה בציבור. הטומאה לא צריכה ציץ. בציבור, כאשר יש ציבור, אפילו אם יש טומאה ואין ציץ, זה כשר, שטומאה הותרה בציבור. אז עוד פעם, אז אומרת הגמרא שאם טומאה הותרה בציבור, אז לא מעברים את השנה מהטומאה. למה אתה מעבר את השנה כדי שיהיה יותר טוב, כדי שתעשה קורבן טוב יותר, זה הכי טוב. ברגע שיש טומאה בציבור, זה רצוי, זה בסדר גמור, ולכן אין סיבה לעבר את השנה. אני מעבר את השנה כי זה דחוי בציבור, כי יש בעיה וצריך ציץ לרצות, אבל אם טומאה הותרה בציבור, אז אין שום בעיה. אז אומרת הגמרא, בסופו של דבר, אתה צודק. רבי יהודה אומר שטומאה הותרה בציבור, ואם עיברו את השנה מפני הטומאה, אינה מעוברת. וזה הרעיון שכתוב, זה מה שהגמרא אומרת. שאם מפני הטומאה עיברוה,
אמר רבי יהודה, סליחה, שהיא נברואה אינה מעוברת. הרמב״ם אומר שהטומאה, ולא על טומאת האדם, אלא אם כן הייתה הטומאה הדחויה בציבור, שהציץ מרצה עליה. אז מה הרמב״ם פוסק? שציץ צריך ריצוי ציץ גם על טומאה בציבור. ואין הציץ מרצה, אלא בזמן שהוא על מצחו, שנאמר והיה על מצחו תמיד לרצון להם לפני השם. אז קורבן ציבור, הטומאה דחויה בציבור, וצריך שהציץ ירצה, והציץ מרצה רק בזמן שהוא על מצחו של הכהן. הדבר הזה הוא סתירה. בגמרא אומרת שזה לא יכול להיות, כי אז יש חושיה. הרי רבי שמעון הקשה על רבי יהודה, כהן גדול ביום הכיפורים, יוכיח שאין לו ציץ. סימן שהציץ מרצה בין על מצחו ובין שלא על מצחו, והתשובה הייתה שטומאה הותרה בציבור. אבל הרמב"ם פוסק שטומאה דחויה בציבור והיא צריכה ציץ, ואין הציץ מרצה אלא בזמן שהוא על מצחו, שנאמר והיה על מצחו תמיד לרצון להם לפני השם, הציץ מרצה רק שהוא על מצחו, אז הוא לא מרצה על טומאה בציבור. ואם כן, מה עושה, איך נסביר את הכהן גדול ביום הכיפורים? אז באמת הוא צריך להיות עצבני נורא כל הזמן, שמא יש טומאה שלא יודע, הוא לא יכול להתרכז בשום דבר, כי הוא אומר, כל העבודה שלו אולי היא פסולה, כי אולי יש פה איזושהי טומאה. זה מאוד מעניין. אז הרמב״ם סותר את הברייתא. הברייתא אמרה שאם הציץ מרצה רק שהוא על מצחו, לא צריך ריצוי בטומאה בציבור. הרמב״ם אומר שצריך ריצוי של ציץ בטומאה בציבור, אבל הציץ מרצה רק שהוא על מצחו של הכהן. מתי הייתה שאתם לא תאמינו, אבל זאת הייתה שאלה הלכתית, אם אפשר לחדש את העבודה בזמן הזה. כשרצו להקריב קורבן פסח, הדבר הזה היה עוד בזמן תלמידי הגרא בארץ ישראל, ואחר כך רב צבי שקלישר דיבר על זה בספר דרישת ציון, על האפשרות להקריב קורבן בזמננו, אז אמרו זה אי אפשר לפי הרמב״ם, הרי אין לנו אפר פרה. אלא מה אתה אומר שטומאה דחויה בציבור צריך ציץ לרצות, ואין לנו ציץ, כי אין לנו כהן גדול, כי אין את שמונה הבגדים, כי אי אפשר לעשות את שמונה הבגדים של כהן גדול, לעשות ציץ, אנחנו לא יודעים איך שעושים אותו, ולכן בלי ציץ אי אפשר להקריב קורבן פסח בזמן הזה. אבל השאלה היא שאלה עצומה, אבל זה לא כל כך, זה לא הדבר שהוא קשה לבדו, הקושי הגדול הוא מה שראינו ברמב״ם כאן. אין מעברים את השנה מפני הטומאה, אלא יעשו בטומאה. הגמרא אמרה שזה רק אם טומאה הותרה בציבור, אבל הרמב״ם פוסק שטומאה דחויה בציבור. אם טומאה דחויה בציבור ואני צריך לנסות לעשות מה שאפשר כדי להקריב קורבן כהוגן, אז מדוע לא נעבר את השנה מפני הטומאה? מה הסיבה שלא נעבר את השנה? אז צריך לעבר את השנה מפני הטומאה. דברי הרמב״ם הם בעניין הזה סותרים את עצמם משלושה כיוונים. אחד, עיבור השנה מפני הטומאה עם טומאה דחויה בציבור אין לו מקום. עניין שני, האם צריך ציץ לרצות טומאה בציבור? אומר הרמב״ם שכן. זה מה שראינו פה, שצריך לרצות. והציץ לא מרצה לה בזמן שהוא על מצחו. מה תגיד לגבי יום הכיפורים? הציץ לא על מצחו, והברייתא אמרה שאני לא יכול להשאיר את זה הפקר. אי אפשר להשאיר מצב שאנחנו חוששים לטומאה. אני רוצה לדבר על דבר אחר, ואז אנחנו נחזור לעניין של עיבור השנה. אני רוצה לעבור, אחרי שראינו את הבעיה פה, של עיבור השנה מפני הטומאה, אני רוצה לדבר על דבר אחר. אבל אני רוצה שוב לחזור על העיקרון. העיקרון שאני טוען הוא שצריך סינכרון של האנשים לא רק לעשות אותו דבר באותו זמן, כלומר, לא כמו הסינכרון הפיזי
שהוא שדברים נמצאים באותו פאזה באותו הזמן, אלא ריצוי של, אלא סנכון של תקווה. מה אנחנו מקווים בנקודת זמן מסוימת, ואז זה גורם לכך שהמשיק של הפונקציה של התהליך הוא אותו משיק, כי המשיק נוצר על ידי נקודת הזמן והתקווה, על ידי השיפוע שבין נקודת הזמן והתקווה, וכך התהליך יוצר שינוי, וכך התקווה, סליחה, יוצרת שינוי במה שיקרה עם הזמן. אבל זה לא בין שתי נקודות בזמן, אלא בין הזמן לבין התקווה. אז צריך לקוות אותו דבר, הציבור צריך שיהיה לו הסכמה לגבי הציפיות, לגבי התקווה, ואנחנו הסברנו שאי אפשר לעשות את זה בפקודה. הכישלון של חזקיהו וגם הכישלון וההצלחה, אבל מה שחזקיהו ניסה לעשות זה מה ששלמה המלך עשה, להכניס את כולם לצעד אחיד לפי פקודה. הבעיה היא שהדבר הזה נעלם ברגע שהפקודה איננה. חזקיהו מת, יש מנשה, שלמה מת, מלכות ישראל מתחלקת ועוזבים את המקדש, דבר שבפקודה מתפזר כשאין פקודה. דבר שבסנכרון להפך גדל ומתקדם ככל שהזמן עובר. אז הסנכרון היא תופעה שמתחזקת. בתנאי אחד, שכל המועמדים לסנכרון מצטרפים לאט לאט. אבל מה אם יש מרד? יש מה שנקרא מתרוג ככה, אנשים שהם מורדים, או חלקיקים שהם מורדים, או מטוטלות שהם מורדות, אז להפך, אז הסינכרון התפורר. ואמרנו שהטמאים הם המורדים. הרעיון של הטומאה הראינו שהוא מרד. לא מסוגלים, לא שהזמן שונה. באים לבית המקדש והכל באותו הזמן, אבל התקווה של הטמא היא אחרת. התפיסה של הטמא היא טומאה אחרת, היא תפיסה אחרת. אני רוצה שנזכור את הדבר הזה. עכשיו אני רוצה לדבר על אנחנו מתקדמים בתהליך, ראינו את התהליך של פסח, אני רוצה לדבר קצת על שבועות. מה יש לנו בשבועות? אמרנו שיש שלוש נקודות של סינכרון, חוגגים אליו שלוש פעמים בשנה, יש שלוש נקודות של סינכרון, פסח, שבועות וסוכות. כי אם כל הרעיון היה שנרצה שאנשים יבואו שלוש פעמים בשנה לבית המקדש, כדי לא להתרחק מבית המקדש יותר מדי, אז שכל אחד יבוא מתי שהוא רוצה. למה חוגגים אליו שלוש פעמים בשנה? בסדר, אז יש זמנים קבועים, וזה חלק מן הזמן האנושי היוצר. שוב, כל התהליך שדיברנו מתרחש שלוש פעמים בשנה. שאלה, הזמן בסדר, הזמן אנחנו יודעים, מהי התקווה? אז דיברנו על התקווה שיש בפסח, על נקודת החירות שיש בפסח, ההתאחדות שיש בפסח מקורבנות שקרבים כל אחד בבית במצרים, וכל אחד בחבורה שלו בבית המקדש, ומזה מסתנחרנים באמת להיות עם אחד, ותופסים את התפיסה של החירות מן החירות מהזהות הקודמת, כלומר, יש קודם כל זהות בסיסית, שהיא התחילה במצרים כעבדים של מצרים, היא זהות של אנשים, של שבט, של משפחה, של תרבות, משתחררים מזה ואומרים, אנחנו באמת סגורים, ואנחנו מקווים למשהו אחר. הדבר הזה, לא יודע אם הזכרנו אותו, אבל דבר מאוד חשוב, זה נמצא בפתח ההגדה, וזה דבר ששייך גם למקדש, זאת אומרת, הרעיון שייך לפסח לא רק בגלות, יש לה אגדה פתיחה מאוד גלותית, אבל היא בעצם, היא לא שייכת לגלות, היא שייכת לפסח. השתה עבדי לשנה הבאה בני חורין, הדבר הזה נכון תמיד. זאת אומרת, אנחנו עבדים תמיד למשהו. אז אנחנו עבדים, היינו עבדים במצרים, אנחנו עבדים להרגלים, אנחנו עבדים, אמרנו, להתמכרויות, אנחנו עבדים לזהות, והאלילים הם אלילים אישיים, אלילים משפחתיים, אלילים לאומיים, וקורבן פסח זה משכו ידיכם מעבודה זרה, וקחו צאן לפסח. זה הרעיון של פסח, ואני רוצה לדבר על הרעיון של שבועות, ואז נחזור לעניין של עיבור השנה.
הדבר מפורסם, דבר מפורסם של רבי יהושע בן לוי במסכת אבות, בכל יום ויום בת קול יוצאת מהר חורב, ומכרזת ואומרת, אוי להם לבריות מעלבונה של תורה, וכתוב, והלוחות מעשה אלוהים המה, והמכתב מכתב אלוקים הוא, חרות על הלוחות. אל תקרא חירות אלא חירות, שאין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתלמוד תורה. הדבר הזה הוא עורר כל כך הרבה בדיחות, שאין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתלמוד תורה, עד שלא תופסים את הרעיון העיקרי שכתוב פה. במסכת קטנות, במסכתות קטנות, במסכת קלה, אז המאמרה הזאת של רבי יהושע בן לוי, פה זה לא כתוב בשם רבי יהושע בן לוי, אבל כתוב כך, כל מי שאינו עוסק בתורה נקרא נזוף, שנאמר נזם זהב באף חזיר, אישה יפה ושרת טעם. זהב זו תורה. וכן הוא אומר, ואתן נזם על אפך. ואומר, נזם זהב באף חזיר, זה שקורה לפרקים. זה ממש לימוד מאוד מאוד מעניין. נזם זהב לחזיר לא מייפה את החזיר. התורה לא מייפה את מי שקורא לפעמים, אלא מי שקורא לפעמים הוא נזוף, הוא חזיר. אמר הקדוש ברוך הוא, למה זו לפניי חזיר? שהרי תורתי יפה, אני נתתי להגותה, ללמוד אותה, והוא אינו הוגה עד שמשכחה. אז זאת הנזיפה, מכנים אותו חזיר. ואומר, והלוחות מעשה אלוהים המה, והמכתב מכתב אלוהים הוא חרות על הלוחות. מי ואומר, וכי תימה אף על גב דנזופו, מחשב בן חורין, כאשר הוא קורא לפעמים, תלמוד לומר חרות על הלוחות, אין לך בן חורין, אלא ההוגה בתורה. אני רוצה לעזוב את הקטע הזה, את ההמשך לרגע, אבל רואים שמושג החירות הוא מאוד חשוב, כי המסכת קלה, אז הם אומרים, וכי תימה אף על גב דנזופו, מחשב בן חורין, תשווה חרות על הלוחות, אז חשוב מאוד שהוא ייחשב בן חורין. כלומר, הייתי חושב שזה שקורה לפעמים נחשב בן חורין, תשווה חרות על הלוחות, אין לך בן חורין אלא ההוגה בתורה. אז בן חורין ממה? על איזה חירות מדובר? ומי שלא עוסק בתורה הוא לא בן חורין. על מה מדובר? בגמרא בעירובין כתוב לגבי שכחת התורה, מי יכול לזכור את התורה? מי דכתיב לוחות אבן? וזה מה שיש, ויתן אל משה כחלותו לדבר איתו בהר סיני, שני לוחות העדות, לוחות אבן כתובים באצבע אלוקים. אם אדם משים את עצמו, את לחייו כאבן זו שאינה נמחת, תלמודו מתקדם בידו, ואם לאו אין תלמודו מתקיים בידו. ואמר רבי אלעזר, מהי דכתיב חרות על הלוחות? אלמלא לא נשתברו לוחות הראשונות, לא נשתכחה תורה מישראל. זה חרות, חרות ולא משתכח. רבה חבר יעקב אמר, אין כל אומה ולשון שולקת אפשר, בהם. אפשר לשאול רגע? רק שנייה, שנאמר חרות, אל תקרא חרות, אלא חירות. אז הרעיון של חירות מופיע פה בגמרא בצורות שונות. אבל פה כתוב שזה חירות מאומה ולשון. אז אולי נערב את זה עם מה שכתוב במסכתות קטנות, אולי תגיד שהוא בן חורין, אפילו אם הוא לומד תורה קצת. כתוב שלא. שהוא לא, אין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה. ואין לך בן חורין, ומי שעוסק בתורה, אין כל אומה ולשון, אלמלא סליחה, לא נשתברו לוחות הראשונות, אין כל אומה ולשון שולטת בהם, שנקרא חירות אלא חירות. אז מדובר פה על המושג של חירות בצורה יותר ממוקדת. עוד דבר אחד, ואז ניתן לרולי לומר, חרות על הלוחות, מהו חירות? רבי יהודה ורבי נחמיה, רבי יהודה אומר חירות מן הגלויות,
כמו שלמדנו אומה ולשון, ורבי נחמיה אומר חירות ממלאך המוות. ופה יש מה חרות, רבי יהודה אומר אל תקרא חרות אלא חירות מן גלויות, רבי נחמיה אומר חירות ממלאך המוות. זה מה שהיה בלוחות הראשונות, וזה מה שיש גם כן בשיר השירים רבה, דבר דומה. אז יש חירות עם מלאך המוות, חירות מן המלכויות, אומה ולשון ששולטת, ורק מי שעוסק בתורה תמיד, אז הוא בן חורין. כן, רולי. רולי, רצית לשאול? רולי? טוב, לא יודע. רולי, ניסית לשאול משהו? טוב. כשתוכל, כשיהיה לך שוב פעם חיבור איתנו, אז תעצור את זה. שומע? שומע, כן. אני רק את זה... לא, לא שומעים. לשאול... לא. לא שומעים. אתה יכול לכתוב לי צ'אט, בוא נראה. לא חשוב. אוקיי. הרעיון של החירות שיש במתן תורה הוא כתוב. זאת אומרת, מדברים על החירות שישנה במתן תורה. אז למדנו על החירות שיש בפסח, ויש את החירות של מתן תורה, והחירות של מתן תורה היא בלי ספק, זאת אומרת, היא חירות כתובה, אתם רואים, החז"ל דורשים אותה כל הזמן, והשאלה היא, מה אופי החירות הזו? אם אנחנו נלך למסכת קלה, אז יש שם קצת רמז על הדבר הזה, כאילו, אדם צריך את החירות, וחרות על הלוחות אין לך בן חורין אלא ההוגה בתורה. ויש כאן, זה חוזר בחמה, גם כן בחמה במקומות בחזל, שמי שאינו עוסק בתורה נקרא נזוף, וכתוב כאן, זה לא נמצא בפרקי אבות, זה נמצא במסכת קלה, זה שקורא לפרקים. אז מה פירוש הדבר הזה? בין זה שקורא לפרקים ואדם שהוגה כל הזמן. אז יש לנו איזשהו מושג שסיגלו בישיבות להגיד שאדם צריך ללמוד תורה כל הזמן, ואם הוא לא לומד תורה כל הזמן, אז זה לא אי אפשר לבזבז רגע. הדבר הזה נכון, אני חושב שאי אפשר לבזבז רגע מכיוון שהחיים הם קצובים. זה נכון כאמת כשלעצמה. אבל מה כתוב כאן? וכתוב שזה חירות ממלאך המוות וחירות מן המלכויות. זה סגולה כזאת, זאת אומרת שאלמלא נשתברו לוחות הראשונות, אז היינו חירות ממלאך המוות וחירות מן המלכויות בתור סגולה. אני חושב שלא. אני מעיז לומר שלא. ואני רוצה לחזור לדבר שאמר אותו הרב קוק, שבעיניי הוא מאוד משמעותי. אמנם הוא בא מתוך אגנדה מסוימת, אבל הוא שייך לכל... הוא היה שייך לזמן של הרב קוק, אבל הוא שייך גם לזמננו. הרב קוק אמר, אם אתם זוכרים למחלוקת בין הבייטוסים לפרושים, האם שבועות הוא, או האם קצירת העומר שממנה מתחילה הספירה, ושבועות זה שבעה שבועות אחר כך,
האם זה מתחיל ביום שלאחר הפסח, או ביום ביום ראשון, ממחרת שבת בראשית. אז הרב קוק היה לו רעיון מקורי על השאלה הזאת, והוא אומר שהשאלה התחילה ממקום אחר, לא משאלת הלוח או השאלה של הפירוש ממחרת השבת, אלא מה המטרה של מחרת השבת. והרב קוק אמר שהצדוקים אמרו שהמטרה היא להבטיח שקצירת העומר לא תדחה את השבת. כלומר, אם קורה שפסח חל ביום שישי, ומחרת הפסח זה בשבת, אז קצירת העומר תדחה שבת, זה אנחנו לא מוכנים לקבל, אמרו הצדוקים. ולכן אמרה התורה מחרת השבת, אפשר לקצור את העומר החל ממחרת השבת. כמובן שאפשר יום שני ושלישי ורביעי, זאת אומרת, זה מה שרב קוק טוען, זה לא שהם אמרו שבאמת עצרת אחר השבת, כי זה היה הרעיון שלהם, אלא בשביל להבטיח שזה לא יהיה בשבת, ולכן זה במחרת השבת. אבל זה הוויכוח. היום הראשון שיש כאן, הוא בעצם משני לזה שלא יקצרו את העומר בשבת. ואז אומר הרב קוק, יש לו מאמר שלם, על זה ש... וזה כבר דבר שהוא שייך למאה ה-19 ותחילת המאה ה-20, לזה שהחקלאות של ארץ ישראל היא חקלאות קדושה, וזה מה שהצדוקים לא הסכימו. והם אמרו שהחקלאות היא חשובה בשביל לחיות, אבל אין בה קדושה והיא לא יכולה לדחות את השבת. קורבנות הם ידעו שדוחים את השבת, אבל לא חקלאות. וקצירת העומר היא עניין חקלאי, היא החל חרמש בקמה. זה הזמן שקוצרים את השעורים, בכלל קוצרים את זה לבהמות. השעורים זה בדרך כלל מאכל בהמה, כך כתוב בגמרא במסכת פסחים. אז להתחיל את קצירת השעורים בשבת, זה לא ייתכן. כך טענו הצדוקים. זה לב הטענה שלהם. לפי דעתו, יש לו הסבר שלם על העניין, הצדוקים היו אליטיסטים. והם אמרו שמי יכול לעבוד את הקדוש פה במקדש כפי שצריך ולהביא קורבנות, זה רק האנשים החשובים. אבל לא המון העם, ולכן הם אמרו גם כן שקורבן תמיד, יחיד מביא קורבן תמיד. היחיד מביא קורבן תמיד, מי שמחזיק בזה, מי שראוי לזה יכול להביא קורבן תמיד, אבל זה שהמון העם יביא קורבן זה בחוסר ברירה, זה לא... לא נכון לעשות. הדבר הזה שרב קוק אמר הוא דבר יפה, כאשר אני מדבר הרבה על מה שקורה בסוף המאה ה-19 ותחילת המאה ה-20, על ערך העבודה, על מה שגורדון קרא, דת העבודה. והדבר הזה הוא אומר רב קוק, כן, העבודה בארץ ישראל היא עבודת קודש. זה היה דבר שהיה צריך להיאמר בזמן ההוא, אולי גם עכשיו. אבל יש כאן דבר נוסף שהוא, לפי דעתי, משמעותי מאוד לזמננו. וזה אותו העניין של החירות עליה מדובר במסכת קלה ובמקומות האחרים שאנחנו ראינו, וזה החירות של חג השבועות. כן, הזהות שיש בין מתן תורה לחג השבועות, זה חז"ל מדברים עליו במסכת שבת, בפרק אמר רבי עקיבא. אבל, ואנחנו גם אומרים בתפילה שזה, שחג השבועות הוא זמן מתן תורתנו. אבל התורה, כשהיא מדברת על שבועות, היא מדברת על שבועות בהקשר החקלאי. זה ביקורי קציר חיטים, יום הביקורים, זה שבועות. אז חקלאי, זאת אומרת, פסח הוא לא חקלאי, פסח הוא הזמן של יציאת מצרים, זה כתוב בתורה, וההקשר החקלאי הוא ממחרת הפסח. אז שם זה קצירת העומר. שבועות זה עניין חקלאי, וסוכות זה עניין חקלאי בתורה. אנחנו מצרפים לזה את זמן מתן תורתנו. אז תמיד אתם יודעים, יש הרעיון הזה, שהשאלה איפה אתה מדבר. אתה מדבר בארץ ישראל או שאתה מדבר מחוץ לארץ. אבל הרעיון אולי הוא בעצם
לא, אלה לא שני דברים נפרדים, שבועות של חוץ לארץ, שזה עוסק בתורה, שההדגשה היא על התורה, ושבועות שעוסק בחקלאות, בביקורים, כמו שהדעות שהיו פעם, אלא בעצם מדובר על אותו העניין בדיוק. וזה מתחיל ממה שהרמב״ם כותב במורה נבוכים, שדבר מאוד מעניין, שעבודה זרה היא הייתה בעיקר סביב החקלאות. זאת דעה של הרמב״ם שלוקח את זה מהצבא, מהספרים, מהספר שמדבר על הנבטים, אבל אומר שהעיקר עבודה זרה שבעולם היה סביב החקלאות. מכיוון שאנשים האמינו שיש אלים או שעידים שהם מטפלים בגידולי השדה, כי זה דברים שאין לנו שליטה בהם. זה לא דבר שהוא במגע יד אדם מההתחלה ועד הסוף, זה דברים שקורים בתוך עולם הטבע, ולכן היו צריכים לשחד את אלה שעוסקים בעולם הטבע ועוזרים לדברים לגדול, החל מהבעל שצריך להוריד גשם והשתורת שמאפשרת את הפריון וכן הלאה. והרמב״ם כותב על כל מיני דברים שכתובים בגמרא, שדברים שאסור לעשות אותם, שהם בגלל המרכזיות של החקלאות בפולחן של האלילים. אם אנחנו אומרים שהשיעבוד הגדול הוא בדמות של עבודה זרה, הקביעות, חוסר ההשתנות, הריטואלים הקבועים, התפיסה שכך אני אומר שדברים הולכים ואחרת הם לא הולכים, ושזה העניין של העבודה הזרה, יש טקס מסוים שכך וכך צריך לעשות אותו ואחרת לא ילך, אז החירות שהייתה במצרים בהתחלה היא חירות שמתייחסת לעבודה זרה. אבל גם החירות השנייה שהיא קשורה בחקלאות היא כבר לא במצרים, היא לא של עבדים שהם דואגים, צריכים לדאוג לסביבה, שהם שייכים לסביבה שבהם נמצאים, אלא החקלאות בעצמה היא בעייתית. כלומר, אפילו עם בן חורין שיושב על האדמה שלו, אז הוא חרד ואומר, מי יודע אם אני לא אמות ברעב, אז אני צריך לעשות דברים מסוימים כדי לשרוד. ומתן תורה הוא בעצם החירות החקלאית. אז זה לא בא מתשבועות שהוא זמן מתן תורה, והוא הזמן של קציר חיטים, הוא לא רק התודה לקדוש ברוך הוא באמצעות הביקורים, כמו שכתוב בספר החינוך, שכשאדם מביא את הביקורים למקדש, מכיוון שהוא אומר שהכל בא מהקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא המקור של הכל, הוא להכיר את זה שהוא נתן לנו את הכל, אלא יש פה דבר אחר, הרבה הרבה יותר חשוב מזה. וזה שהשליטה בעצם, הרעיון שאין כאן איזושהי מכונה שאני אומר שאני מכניס אליה דברים ואני מקבל תבואה. אין ריטואלים, אין דברים שצריך לעשות אותם כך, ויש לנו שיעבוד כזה, וכך אנחנו מקבלים תבואה. הדבר הזה הוא לא נכון. הוא לא נכון מכיוון שאנחנו שולטים בעבודת האדמה ולא נשלטים עליה. ולכן הנקודה היא בעבודת האדמה. בדברים שהם אינם עבודת אדמה, אז אנחנו מבינים שאנחנו שולטים. מה שאנחנו עושים, אז אנחנו עושים כפי שאנחנו רוצים. עבודת האדמה זה לא כך, אנחנו יכולים לזרוע, ואנחנו אומרים, זה כבר לא תלוי בנו. אז זורעים בדמעה, אנחנו זורעים ולא יודעים מה שיקרה, מקווים לטוב,
אבל לא בטוחים שבאמת מה שיהיה יהיה טוב. ולכן ולכן הרעיון של החירות חירות מן העבודה זרה בהקשר לחקלאות אומרת שהדברים שהתוצאות של העבודה החקלאית תלויות באדם, הן תלויות בדרך העולם, תלויות בעבודת האדם, והן באות מהקדוש ברוך הוא שמנהיג את כל העולם, וזה לא תלוי במעשים מסוימים שאנחנו עושים, זה לא תלוי בעשייה כזאת בזמן הזריעה ועשייה אחרת אחר כך, בעשייה וריקוד שמתאר אותו הרמב״ם, הריקוד שמוריד את הגשם, אנחנו משוחררים לחלוטין את הדבר הזה, ואומרים, אנחנו בידי האופן שבו הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. ויש שנים קשות, ויש שנים אחרות, יש שנים טובות, ויש שנים קשות, וכל מה שאנחנו מקבלים, אנחנו מקבלים מכיוון שזה מה שהקדוש ברוך הוא עושה בעולם, וזה מה שהיה מן הראוי לתת לנו, וזה מה שאנחנו צריכים לקבל עכשיו. אז יש גם בזמנים קשים וגם בזמנים טובים, אנחנו עומדים מול הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא מפעילים מכונה שמכריחה, אנחנו מאוד מאוד רוצים להפעיל מכונה שתכריח דברים לקרות, ואנחנו משועבדים אליה, אבל התשובה היא שלא, אנחנו לא משועבדים אליה בכלל. זה העניין של הוגה בתורה. ההוגה בתורה יש שאלה, האם האדם, מה בעצם המטרה של התורה? המטרה של התורה יכולה להיות שני דברים, דבר אחד של מצוות שצריך לעשות, אבל זה פשוט. אדם יכול לומר, המצוות שאני צריך לקיים, אני יכול ללמוד בזמן קצר, ויש רעיון אחר של הבנה. אני רוצה להבין איך שהעולם עובד. אז זה לא מכיוון שאני חרד לפרנסה שלי, אלא אני משוחרר מהפרנסה שלי. אני יכול להסתכל על הפרנסה שלי מלמעלה. ואני אומר, אני מקבל מהקדוש ברוך הוא מה שאני צריך, פותח את ידיך ומשביע לכולך רצון. אבל אני רוצה להבין את האופן שבו העולם מתנהג. כשאדם משועבד לפרנסה שלו, אז הכל מסתובב סביב הפרנסה שלו. כשאדם משועבד לרווחה שלו, הכל מסתובב סביב הרווחה שלו. השחרור מהם הוא שבעצם אני יכול להסתכל על הדבר מלמעלה, ואני רוצה להבין, אז עכשיו היכולת שלי להיות סקרן, ולהבין תהליכים, ולהבין מה שקורה הוא, נכנס למקום שהוא צריך להיכנס, להבין את דרך הקדוש ברוך הוא בעולם. למשל, הרמב״ם כותב שהאדם צריך להכיר את הקדוש ברוך הוא, ואיך זה יהיה כשהתבונן בפעולותיו. אז להתבונן בפעולותיו זה להתבונן בקוסמוס, בקוסמולוגיה, למרות שזה לא נוגע לפרנסה שלו, זה לא ייתן לו אגורה אחת, אלא אם כן הוא ייכנס לאוניברסיטה וילמד אסטרונומיה באוניברסיטה. אבל הנקודה היא, זה לא דבר שהוא שימושי. אני משתחרר מן העניין השימושי, ואני בא להבין מה הקדוש ברוך הוא רוצה בעולם. לכן התורה הכתיבה בארץ ישראל שבת הארץ. יש שנה שאתה מוכרח לעזוב. השביעית תשמטנה ונטשתה. הביטוי של תשמטנה ונטשתה הוא ביטוי תפיסתי. זאת אומרת, הוא אומר, אתה לא חושב עליה, תעזוב. אתה, במקום להחזיק את זה, אתה מרפא. ונטשתה, אתה משאיר את זה. עכשיו אתה אומר, זה לא נכון שתהיה עצלן ותשאיר את האדמה שלך תמיד. אבל פעם בשבע שנים, אחרי שאתה עבדת והשקעת את הנשמה באדמה, אתה עוזב, ועכשיו אתה יכול לנסות להתבונן במה שקורה בעולם שמחוץ לך. איך העולם מתנהל באמת? כדי להבין איך העולם מתנהל באמת, לזה באה התורה.
אבל זה לא המצוות שבתורה, ולא הדברים המעשיים שבתורה. זה המון דברים בתורה. זה המדע, וזה ההיגיון שבתורה, ותפיסת הזמנים שבתורה. לכן, מתן התורה, נקודת מתן התורה, זאת הייתה נקודה של התגלות. מהי התקווה שיש בה? התקווה שנוכל להבין מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. הודיעני נא את דרכיך. לדעת מה שהקדוש ברוך הוא רוצה בעולם. זה התקווה. עכשיו, זה לא תמיד תקווה שמתקיימת, ולא תמיד אנחנו יכולים להבין, ולפעמים אנחנו מבינים יותר, ולפעמים מבינים פחות, אבל יש לנו תקווה. היכולת לקוות להבין את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה בעולם, מצריכה חירות. וזה החירות מהדברים שאנחנו צריכים. החירות מן הדברים שאנחנו מתעסקים בהם. דברים מן החירות, החירות מן ה... מכל הדברים שאנחנו חושבים שהם חיוניים בשבילנו. וזה מה שכותב, זה הדבר הנפלא שיש במסכת קלה, זה שקורא לפרקים, הכוונה והראש שלו, חוץ מזה, מה שהוא עסוק בדברים אחרים. אז אתה קיבלת תורה בפרקים, בנקודות זמן מסוימות קיבלת תורה, אבל התהליך לא המשיך. זה שלמדת לא גרם לך לחשוב על זה כל הזמן, ולחשוב מה באמת יש בתורה, ולאן הדברים הולכים, ומה הקדוש ברוך הוא מנהיג בעולם, ואיפה אני בתוך המערכת. כלומר, החשיבה של האדם כחשיבה מערכתית, ולא כדברים פרטיים שהאדם צריך. כל זה זה חלק מזה. ואני נתתי על ההגותה, ואתה לא הוגה, אתה קיבלת איזשהו שכל, קיבלת איזשהו רעיון, קיבלת איזושהי הברקה, הנזם זהב, אבל אתה חזיר. ויש פה רגע ואין עם הרגע תהליך. יש פה רגע ואין עם הרגע תקווה. אז אם אתם זוכרים שוב פעם, האפשרות של אדם להבין זה תהליך שעולה ויורד, תהליך שהוא לא ליניארי, אבל יש נקודה שאדם מקבל איזושהי הברקה, אותו הנזם הזהב, היתן נזם על הפך, יש נקודה והשאלה מה התקווה בעקבות הנקודה הזו. עכשיו, התקווה שהייתה במתן תורה, הייתה שהתורה לא תשתכח. מה פירוש שהתורה לא תשתכח? לא שלא ישכחו אותה בסופו של דבר, אלא היא לא תשתכח לרגע. כלומר, כל הזמן האדם מנסה להבין, הוא לא שוכח את העסק בתורה. רב אחא בר יעקב אמר, התקווה היא שאין אומה ולשון שולטת בהם. זה שמעתי, הדבר ששמעתי אותו והבנתי אותו אחרי שיחה עם שרנסקי, דבר מאוד פשוט. אומה ולשון שולט בך, לפי מה שאתה נותן להם לשלוט בך. זה לא, הם יכולים לעשות איתך מה שאתה רוצה, אבל מה שהם רוצים. אבל הם שולטים בך רק כשאתה נותן להם לשלוט בך. והאדם שמקווה לתורז, הוא לא נותן למשהו אחר לשלוט בו. זאת נקודת החירות. וזאת החירות מהגלויות. וזאת החירות עם מלאך המוות. כלומר, האדם אפילו לא חושב על מלאך המוות. ימות, אבל זה לא הדבר שמפריע לו. כלומר, הוא אומר, אני הולך על דרך של הבנה, של בקשת האמת, שהיא דרך לאלף שנה. אני לא אחיה אלף שנה, לא אכפת לי. אני לא משועבד לזה לומר, היות ואני עכשיו בין כך וכך שנים, אני צריך לגמור משהו שמתאים לכך וכך שנים. בכלל לא. אני שמעתי אנשים שאומרים, תראו, אני כבר אדם זקן, אני צריך לגמור את השס. איך אני אעלה לשמיים ואני לא יודע השס? זה לא יכול להיות. זה לא כך, זה ממש לא העניין, לגמרי לא העניין. זה חירות עם מלאך המוות. והחירות של שבועות היא חירות חקלאית, אבל העסק החקלאי, כמו שאמר הרב קוק, הוא סמל לכל עניין הקדושה. לכן גם קצירת העומר דוחה את שבת. זה לא סתם מכיוון שיש בחקלאות בארץ העלאת ניצוצות, ויש בזה עניין קבלי, זהו, אלא אני בן חורין, זאת אומרת, אני עושה את הדברים לא מכיוון שאני דואג לעצמי, אלא כי אני צריך לעשות. חקלאות בארץ, אתה יכול לומר, אני עושה את יישוב הארץ, לא רק בגלל שאני זקוק לכסף.
הדברים שאני עושה, אני עושה מכיוון שהם חשובים כשלעצמם. אז האדם שהוגה בתורה זה תהליך מתמיד של חיפוש האמת. אז זה מתחיל מהברקה, ויש בו תקווה של חיפוש. כשהקדוש ברוך הוא נגלה לעם ישראל במתן תורה, הייתה נקודה של התגלות, והיה צריך, עם ישראל נקרא, התבקש, לבוא ולהכניס את התקווה. התקווה לחפש ולהכיר את הקדוש ברוך הוא. איפה ראו שהתקווה הזאת נכשלה? התקווה הזאת נכשלה בחטא העגל. זאת אומרת, שברגע, זה הסברתי את ההבדל שיש בין סיכון לבין פקודה. אם יש פקודה, אין תקווה, זה פקודה. אז צועדים קדימה, כל עוד שהמפקד אומר לך לצעוד קדימה. משה רבנו נעלם, אז מה קורה? כל העסק מתפרק. אם הייתה תקווה אמיתית, אז זה לא היה מתפרק כאשר משה רבנו היה נעלם. ולכן, בחטא העגל, אז אני אומר, זה עושה איזשהו, שוברים את הלוחות, ויש מהפך וצריך לחפש דרך אחרת, והדרך הזאת היא הרבה יותר ארוכה והרבה יותר קשה והיא לא פשוטה, אבל יש בה סינכרון של תקווה. כולם נותנים מעצמם, כולם לא מחויבים, כולם נקראים ונותנים מעצמם למשכן. וזה כתוב על עם ישראל שמתבאים לעגל ונותנים, נתבאים למשכן ונותנים. יש אפשרות לאסוף אותם לקראת דבר טוב, כמו שיש אפשרות לאסוף אותם לקראת דבר רע. אבל צריך שתהיה תקווה בנקודת זמן שיש הזדמנות, צריך שתתלווה אליה תקווה כדי לכוון מאורעות. עכשיו בואו נחזור לעניין שראינו בקידוש החודש. לא מעברים את השנה מפני הטומאה. עכשיו, אנחנו הסברנו שעיבור השנה הוא לא מכתיב את התקווה, הוא לא בשביל התקווה. עיבור השנה הוא בשביל הזמן, ועכשיו זמן מסוים גורם לתקווה מסוימת. דיברנו לה, שוב אני חוזר על הדוגמה שכבר השתמשנו בה לעייפה, זריחת השמש היא המעוררת את המרץ ואת הרצון לעבוד. בחושך זה הפוך, אדם קם לפני, אדם קם בעלות השחר, זה הוא עייף, זה הזמן הכי קשה, ואז הכל הוא רק תקווה לישון, הוא לא תקווה לגמור לעבוד ולישון, לא תקווה ליצור. אבל כבוד בית המקדש היה מסוגל לתת תקווה ליצור גם בעלות השחר. לכן משום כבוד המקדש עשו את קמו בשחר לעשות כך אומר תוספות. הרעיון של הטומאה הוא רעיון בעייתי, קשה להסתנכרן כאשר טמאים. הטמאים לא מניחים להסתנכרן. אז מה נגיד? נדחה את השנה? לא, כי זה לא עניין של הזמן. זה עניין של הסינכרון סביב התקווה. גם הטמאים יכולים לחגוג את החג, זה לא הבעיה. הבעיה שהם לא יכולים להצטרף לקורבן, אין בעיה, יעשו בטומאה. מה אנחנו אמרנו? אבל הרי הטומאה היא דחויה בציבור. מה פירוש הדבר הזה אם טומאה דחויה בציבור או שהטומאה הותרה בציבור? זה שהטומאה דחויה בציבור, זה אומר והציץ מרצה עליה, זה אומר שצריך להיות ער לזה, שכאשר אדם טמא הראש שלו הוא בדברים אחרים. התקווה שלו היא לא תקווה ללכת יחד עם הכלל, ללכת קדימה, אלא הוא מרוכז בתוך עצמו. הוא מרוכז בהיבטים שונים בתוך עצמו. המצורה בלשון הרע, בסגירות חברתית, תממת בייאוש, כל אחד ואחד לפי עניינו. אבל הרעיון הוא שיש מצב שהציץ מרצה. והרעיון הזה של ריצוי הציץ, והציץ מרצה בזמן שהוא על מצחו של אהרון, זה רעיון מדהים. ואני חושב שהוא הדבר החזק ביותר בנוגע לכיוון של התקווה האנושית. למה אדם מקווה? האם אדם יכול, קשה לאדם לקוות תמיד למשהו שהוא מחוץ לעולם שלו.
לעולם של הקדוש ברוך הוא. זה לא פשוט, האדם יש לו בעיות, והאדם התמה מרוכז בבעיות שלו. ולכן אני אומר שהוא יפריע בתוך המשכן, הוא לא במקדש, הוא לא יוכל להיות עם כולם. אבל יש נקודה שהציץ מרצה, והציץ מרצה זה אומר שאני מקווה למה שצריך לקוות. הציץ נותן כיוון, אף על פי שזה לא קיים, יש לו עתיד. אז לתן זה חתומה דחויה בציבור, יותר טוב שיהיה הווה ולא שיהיה עתיד. אבל יש עניין של ריצוי הציץ שהוא של עתיד, ואין הציץ מרצה אלא בזמן שהוא על מצחו של הכהן, שנאמר ויה על מצחו תמיד לרצון להם לפני השם. אז אני רוצה לומר דבר שכזה, זאת הייתה שאלה, ומה קורה ביום הכיפורים. אם אני צודק בדבר הזה, אז יש לנו כאן שני עניינים שונים. עניין אחד, שהכהן הגדול והצוות שבמקדש, הוא מי שקובע את ה... מי שמתחיל את הפעולה של ההליכה ביחד, מי שמוביל את ההליכה ביחד, מאמין בה. אומר שבאמת אנשים יצטרפו אלינו, כל בני האדם צריכים להצטרף אלינו. קודש להשם, זה הציץ. והציץ הוא על מצחו שהוא מאמין בו. והוא אומר, אני לוקח את הדגל, את הכתר הזה עליי. זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב, כי אם מדברים לא על פקודה, ולא על דבר שהוא עומד בחוץ, אלא מה שמה מבפנים, ואנחנו כולנו צריכים להרגיש אותו, צריך להאמין בו. אז זה אומר, לא עכשיו, אבל יש כיוון, יש תקווה. בשביל תקווה זה טוב. הציץ הוא טוב בשביל להראות כיוון, בשביל לתת תקווה. הרעיון של ריצוי הציץ הוא נתינת תקווה. כשהוא מרצה בזמן שהוא על מצחו, כשהתקווה היא מעשית, לא כשהתקווה היא תיאורטית. לפעמים כהן גדול יכול לומר, אני לא יכול לשים את הציץ על הראש. זה לא חלק מהחוויה האמיתית שלי. זה לא דבר שהוא נכון עבורי. אני לא מרגיש את התקווה. מה הייתה השאלה? כהן גדול ביום הכיפורים, מה קורה? אז התשובה היא פשוט, כהן גדול ביום הכיפורים זה ברור. שם, בכהן גדול ביום הכיפורים, אין דבר כזה, זאת התקווה בעצמה. יום הכיפורים עוסק בתקווה. הכהן הגדול שהוא לא, שהציץ לא על מצחו ביום הכיפורים, הוא לא מכיוון שהוא לא מעוניין בו, או שהוא לא מאמין בו, אלא מכיוון שזה ברור מאליו, מכיוון שהתומה הותרה בציבור ביום הכיפורים, כי זה עצם הדבר, הכהן, שהוא נמצא ביום הכיפורים, ויש פה איזה עניין של תומעה סמויה. יום הכיפורים בעצמו, זה היום של התקווה, של הכפרה, של זניחת הדברים שאדם עוסק בהם. אם כן, אז אני רוצה לעצור כאן, ולומר שוב פעם, שהזמן האנושי הוא זמן שמורכב מנקודה ותקווה. ושתי הנקודות האלה, הנקודה של הזמן, מה שיש בזמן, האופי של הזמן, והתקווה, זה מה שמכתיב את הכיוון, וזאת השליטה שיש בזמן. אנחנו יכולים להפוך את זה למשהו שהוא יוצר, למשהו שעושה שינוי, ולהסתנכרן איתו. והסנכרון הוא לתפוס את הזמן תפיסה אחת, לא רק לגבי להתעורר בבוקר, אלא גם לגבי התקווה שיש לנו. לגבי איך אנחנו רואים, איך הדבר ממשיך. הציץ הוא חלק מהדבר הזה. הציץ הוא לא פקודה, הוא לא הוראה, אבל הוא מקרב, הוא אומר, שימו לב שהמטרה של כולנו היא מטרה אחת. עם כל התומעה, עם כל הדברים האחרים, זאת המטרה היא מטרה אחת. אם אנחנו נעבר את השנה מפני התומה, אנחנו בבעיה, אנחנו לא מאמינים בזה. אנחנו רואים שכאשר אנשים תמאים, העסק לא ילך. וזה דבר שהוא לא נכון. אבל בואו תראו את ההמשך של הרמב״ם, שזה מוזר וזה לא כתוב בגמרא. אם עברו את השנה מפני התומה, הרי זאת מעוברת. למה? התשובה היא, אם באמת אנשים לא מאמינים,
והם חושבים שאין תקווה, וכולם טמאים, וכל אחד עוסק בעסק שלו, והדבר לא ילך, אז אין תקווה. כלומר, אם עברו את השנה מפני התומעה, הם לא היו צריכים לעבר, היו צריכים לקוות, והיו צריכים לומר, כולם ילכו איתנו. למרות התומעה, כולם ילכו איתנו. אם הם חושבים שלא כך, אז זה בעצמו הסיבה שהיא מעוברת. כי אם הם התייאשו, אז אם התייאשו אין תקווה, בלי תקווה אי אפשר לצאת לחירות. כי כל היציאה לחירות היא בתקווה, אין תקווה, מעברים את השנה מפני התומעה, הרי זאת מעוברת. אז עיבור השנה מפני התומעה הוא ייאוש. אבל אם מיואשים זה נכון, כי היות המיואשים אין מה לעשות. צריך לעבר את השנה ולצאת מן הייאוש, ולהגיע למצב שאפשר לעשות את הפסח ולצאת לחירות. אז למדנו על שני שלבים של יציאה לחירות, הפסח שהוא החירות מן העבדות, מההתמכרויות, מהתפיסה של עבודה זרה, החירות של שבועות הוא החירות מכל הדברים שאנחנו מחפשים שהם כאילו מצב של תשלום. אנחנו משלמים ומקבלים דבר, אנחנו עושים ריטואל ומקבלים טובה. אנחנו משתחררים ואנחנו אומרים, אנחנו לא מעוניינים לא בריטואלים ולא בכלום, אנחנו עושים מה שצריך לעשות ורוצים להבין את מה שהקדוש ברוך הוא עושה בעולם. ולכן העבודה שלנו שישה ימים, היא לא כי בדיעבד אנחנו צריכים לעבוד שישה ימים, אבל אנחנו רוצים לשבות בשבת, לא? גם השישה ימים הם מלמדים אותנו. גם הכרת העולם מלמדת אותנו, גם המדע מלמד אותנו. אנחנו לומדים כל הזמן להכיר את הקדוש ברוך הוא. אז אנחנו בשבועות מחלצים את כל הימים מן השעבוד שעליהם. שבועות אנחנו סופרים שבעה שבועות שהם שישה ימים בשבת, שבע שבתות, אבל זה 49 ימים שאנחנו סופרים, שהם בעצם אומרים, אנחנו כל הזמן לומדים, כל הזמן רוצים לדעת, ולא אומרים, צריך לגמור משהו. אנחנו כל הזמן, אנחנו הוגים בתורה תמיד. זה לא נזם זהב באף חזיר, אנחנו כל הזמן בתהליך של חיפוש. זה הדבר. אני לא מעוניין להגיע למסקנה, כמו שאני מבין שחשוב לחפש ולהבין עוד. להבין, עד שאני אבין את, באמת את מה שהקדוש ברוך הוא עושה בעולם, ואני יכול לקחת פרויקט שהוא פרויקט לתמיד. כי אני לא אפסיק אותו. כל מהלך, כל החיים הם בכיוון שלו. זה התקווה של שבועות, וזה החירות. זה מהלך החירות של שבועות. וזה דוחה את השבת, כי השבת זה לא סתירה, זה לא סותר את זה. השבת וששת ימי המעשה הם הכל חלק מן העניין. יש לנו עוד רגל שלישי, שזה סוכות, שגם אותו אנחנו צריכים להבין מה החירות, מה תהליך החירות של סוכות, וזה נראה בעזרת השם בשבוע הבא. אז זהו, אז אנחנו...